אז שלום חברים, פה איתי בעוד סרטון, והיום אנחנו בזובה. איזה כיף חברים. טוב, אנחנו עכשיו נתחיל. אוקיי חברים, אז דבר ראשון, איזה דמות נבחר? אני אומר נבחר את השור. אוקיי, אני השור עכשיו. אני לוקח תגובה. קיבלתי 35 שקל. אוקיי חברים, אני אחזור אליכם. אוקיי, אז קצת שכחתי להגיד משהו. אני באתי להגיד, אני אחזור אליכם שאני אקבל דברים, אז ביי, אני חוזר אליכם. אוקיי חברים, אנחנו ממשיכים בסרטון, היום אנחנו הולכים לעלות את השור ל-500 גביעים, אותו מי שאני מסובב עכשיו, אוקיי? אז אנחנו הולכים לעשות את זה עכשיו, מיד. לא רוצה שאני אפתח תהילות. לא, תודה, אני לא רוצה תהילות. התחלה. אוקיי חברים, אני אחזור לכם שזה... אוקיי חברים, נגמר המשחק הזה והפסדתי, אבל לא נורא, אנחנו יכולים לעשות עוד משחק. אז בואו נתחיל. אוקיי חברים, אני הולך לנחות פה ליד השוטר המוזהב, שזה אומר שאם אני הורג אותו, אז אני מקבל את הרובה הכי טוב במשחק. אוקיי חברים, כמעט השגתי את הנשק הכי טוב, אני לא אשקר, אבל הייתי טוב הפעם, הייתי טוב. אוקיי, אני הולך עוד פעם לשוטר, עזב. אוקיי, חלק כבר הגיעו ואין עוד הרבה זמן, יש עוד 13 שניות. לפה, הנה הגעתי. לא, אין עוד 13. אני מגיע. שוטר זהב שלי, אתה רק שלי, ורק שלי. איפה אתה? הנה אתה. לא להרוג אותי היום. נכון שאתם יקרים שלי? נכון שניצלונים? אתם שניצלונים טעימים או לא? אל תפרקו. אני יצא שניצל. אני שניצל טוב או רע? אני מעקיבת. כן חברים, קצת ירדו לי הגביעים
2 גביעים בסך הכל ירדו, זה לא כזה נורא. ואני הולך לפתוח עולמות, ונראה מה אני אעשה, מה יש. אוקיי, אני כבר רואה שיש פה את זה, ויש לי 11, אז אני שם את זה חברים, ואני מתחיל. אוקיי חברים, מצטער שעצרתי את הסרטון, פשוט התקשר אליי חבר שלי, אז עניתי לו ואמרתי לו שאני לא יכול עכשיו, אז בואו נתחיל. אוקיי, בואו נראה. אני אנחת בשוטר זהב ואני אחזור. אוקיי חברים, הרגו אותי, אז אני אחזור אליכם שאני... אוקיי חברים, אני הבנתי שאני צריך קודם לקחת נשקים ואז לבוא אליו ולהרוג אותו, כי הוא הורג אותי שאני מתקרב אליו, כי יש לו רובה מה זה חזק. אז אתם יודעים, אני הולך לשוטרים. אוקיי חברים, נחזור עליכם שאני אנחת. אוקיי חברים, הצו הרג אותי, אז כי היה לו את הנשק זהב, זה לא היה לי ברירה מולו, אז מצטער חברים. טוב, אז אני אחזור אליכם במשחק הבא. ביי. אוקיי חברים, אני הבנתי שאני לא כזה טוב עם השור, אז אני הולך לעשות פה משהו. אני הולך להחליף את דמות. ברשותכם. רגע, דגל. יש לי עוד דגל. אוקיי. יש לי עוד אחד. אוקיי, יש לי עוד אחד. אני אחזור עליכם שאני אסיים להשיג את כל הדגלים. ביי. מה קורה פה? נראה לי אני אשיג את כל הדגלים היום. כן חברים, הסתכלו, אני בדגל האחרון, לקחתי הכל. זה הדגל האחרון. הדגל הכי טוב שיש. טאדאם. אוקיי חברים, אנחנו השגנו את הכל, ואני אמרתי שאני אחליף את דמות, אז אני לא אשקר, אני אחליף. ורגע, קפא לי מסך חברים, חכו שנייה. אוקיי חברים, אני נכנס עוד פעם לזובה. זובה. אוקיי, אני נכנסתי עכשיו לזובה. קצת הרבה אין לי קליטה. אוקיי, אנחנו צריכים לחכות שזה ייתן לי, אז אני אחזור לכם שזה יסיים לטעון ושאני אחליף דמות. אוקיי חברים, אני שמתי אימון והסתכלו, יש פה סקנים מגניבים. איזה מגניב. יש גם את זה. איזה מגניב חייל. יש גם את זה. יש גם את הבנאי. כן, את הבנאי. יש את השודדג'י. יש את השועל שלג. יש את השועל המוזהב. יש את השועל שיצא בעונה הזאת הצבעוני. ויש את השועל המלך. יש את השועל המצויר. ויש את השועל הערפד. שועל הערפד, הנה אתם רואים פה. אוקיי חברים, אז אני רוצה לשים את זה. שמתי.
את זה במקום זה. ואת זה ממש יפה במקום זה. אוקיי חברים, אז אני שנייה אלחץ על ה-X. אוקיי, עכשיו רגע, לא. אוקיי חברים, אנחנו מתחילים. כשנמצא מקום טוב אני אחזור לכם. אוקיי חברים, מצאתי לי מיקום ואנחנו נוחתים. בסדר. יש פה מלא כלי נשק. אוי, אסור להיכנס לשם. בסדר. הבנתי. אני מכיר את זה. צריך להרוג את השוטר, ואז לשים את הכרטיס, ואז לבוא ולהיות פה, ואז אפשר לפתוח את זה כזה כלא. אוקיי, הבנתי. אוקיי, הולך, יש הרבה יותר טוב. לא, אני אחבוש את כולם. טין. אוי, מגניב. כי ישוע לא יכול כי ישוע לא יודע לא. לא, הוא מסתתר. אנשים, מגניב. אומר, קראתי לו ככה. אוקיי חברים, הגיעה השריפה. אנחנו נשרפים. חבל שמים לא עוזרים לזה. אוקיי, לא הרבה חיים נשאר לנו. אוקיי, לרוץ. זינוק. זינוק. אוקיי חברים, אנחנו עוד מעט צריכים לגמור את הסרטון. אוקיי, אז יאללה, כאילו אנחנו צריכים, יש לנו עוד 2 דקות לסרטון, אז יאללה ביי.